להחליט לאיזה שאלה לחפש קודם תשובה, אוקיי? דרך אחת, הוא אמר משהו, הוא אמר, זה לא משנה. קודם כל, הדרך הראשונה זה מה שמתחשק לך. מה מתחשק לך? אתה לא יודע, קף כדור, תזרוק קובייה, מה שיצרת, לפי, תבחר מספר, נגיד 10 שאלות, תעשה 10 מספרים, שים בקופסה, תוציא מספר, אז זה השאלה שאתה יושב עליה. ובהנחה שהחשיבות היא אותה יחידה. לא, אני נותן דרכים אפשריות כדי לפתור את השאלה, איזה שאלה עונים תשובה קודם. אתה עכשיו יושב עם עצמך, יש לך 10 שאלות, אתה אומר, איזה שאלה נתחיל קודם, איזה... אוקיי. אם אתה לא יודע, קח מספרים, תבדוק מה הכי מתחשק לך. תעשה. תראי, מה מתחיל באות א', אה? זה מתחיל באות א', בוא נעשה אותו, סתם. עכשיו, דבר שני אתה יכול להגיד, בוא ניקח מספרים מ-1 עד 10 נגיד, ולכל שאלה ניתן מספר, אוקיי? ואז ניקח את כל המספרים, נזרוק, נעשה סוג של הגרלה, ואז נדע איזה, מה לענות קודם, אוקיי? עכשיו, דבר נוסף, עוד תשובה שנתת, זה לא משנה. מה זאת אומרת, זה לא משנה? אם זה לא משנה, אז תתחיל מהראשון נגיד. עכשיו, מה המשמעות של הלא משנה? לכאורה, זה כן משנה. מה זאת אומרת, זה לא משנה? אם אנחנו ניתן תשובה לשאלה מספר 1, אתה לא תקבל תשובה לשאלה מספר 4. אז זה כן משנה, למה זה לא משנה? כי האמת היא שאם אתה תיקח שאלה אחת, ואתה תחפור איתה עד הסוף שלה, אז אתה תקבל תשובות לכל השאלות. אוקיי, אתה מבין מה אני? כי כרגע בראש שלך נראה לך שיש פה 10 שאלות שונות. אבל אם היית מעמיק, היית אומר שזה בעצם כל השאלות זה אותו שאלה בכלל. כל השאלות האלה זה רק צורות שונות לשאול את אותו שאלה. אוקיי? ולכן, ולכן במילה, גם התשובה, אם אתה לוקח שאלה, אתה מפשיט את השאלה מהלבושים שלה, אתה בעצם מגיע לשאלה המקורית. כשאתה מגיע לשאלה המקורית, אז גם התשובה, ולכל השאלות בעולם, זה בעצם יש להם שאלה אחת מאחוריהם. ואז במילה גם התשובה, לכל התשובה האמיתית, לכל אחת מהמהות של השאלות ששאלת, היא בעצם תשובה לכל שאר השאלות. ולכן, אם אתה תחקור עד הסוף, לא משנה מה, זה באמת לא משנה איפה אתה מתחיל. אוקיי? עכשיו, הבנו? אבל מה קרה עד הסוף? עד הסוף פירושו, עד שלא תוכל להבין יותר טוב את הנושא. זה נקרא עד הסוף. הנה שאלת, מה זה עד הסוף? תשובה. תגיד, איך למנוע טעויות בדיבור חשיבה? ועד בית, שוויוני או לפי מספר חדרים? מה יותר נכון? איך להגיב שמעליבים אותך? תשובה מלאה פירושו, תשובה, שאתה משתכנע שזאת האמת, עד כדי כך שאתה לא יכול לחשוב אחרת, ושאתה לא יכול לדעת יותר ולא יכול לדעת פחות. זאת אומרת, אם אתה מקבל תשובה ואתה יכול לא לחשוב עליה, אז היא עוד לא שכנעה אותך. אם אתה מקבל תשובה ואתה יכול לחשוב אולי לא נכונה, אז עוד לא הבנת עד הסוף. צריך לחפש תשובה, שאתה תשתכנע בה, שאתה לא יכול לחשוב אחרת את הדבר. לא שאתה אומר, לא, אני לא יכול לחשוב אחרת. כי אם אתה אומר, אני לא יכול לחשוב אחרת, אז אתה לא יכול לחשוב אחרת. לא יכול לחשוב אחרת, הכוונה היא שאתה לא מבין מה אמרתי עכשיו. כאילו, אני אומר שאתה צריך להגיד למצב שאתה לא יכול לחשוב אחרת. עכשיו, אם אתה מבין מה אמרתי עכשיו, האם אני יכול לחשוב אחרת או לא יכול לחשוב אחרת, אז אתה לא יכול לחשוב אחרת. צריך להגיד למצב שקשורים לך, אתה יכול לחשוב אחרת? זאת אומרת, איך אני, מה זה אחרת? אחרת ממה? איפה יש פה אחרת? אין לך אי אפשר, אין אחרת. זה הדבר, אין עוד אופציה לחשוב. אוקיי? הבנו? עכשיו, אם אתה יכול לא לחשוב את מה שאתה חושב, אז גם כן אתה לא בטוח בו. זאת אומרת, אם אתה תיקח שאלה אחת, ואתה תחקור אותה עד הסוף שלה, במילה קיבלת תשובות לכל השאלות. עכשיו, דרך נוספת להחליט לאיזה שאלה לתת תשובה, או לאיזה שאלה לחפש תשובה. נגיד לך איך אני רואה את זה, ואחר כך תראה איך אתה יכול לראות את זה. יש שאלות שהן שאלות על תהליכים באופן כללי, ויש שאלות שהן על צורות של תהליכים. אתה מבין מה אני אומר? יש כאילו שאלות, נגיד, שהן מקרה פרטי, ויש שאלות שהן מקרה כללי. לדוגמה, איך להגיב שמעליבים אותך, זה מקרה כללי ביחס לכיסאות בבית כנסת, נגיד. כי הכיסאות בבית כנסת זה בעצם ביטוי של מעליבים אותך. הוא קנה כיסא,
והגבאי מעליב אותו, אומר לו, אני לא רוצה, אני רוצה למכור את הכיסא שלך למישהו, אבל זה גם הסוג של מעליבים אותך. כאילו, יש שאלות יותר כלליות, יש שאלות יותר פרטיות. אז יש היגיון לומר שעדיף לחקור את השאלה הכללית, מאשר את השאלה הפרטית, אוקיי? שזה בעצם אומר שכל אחת מהשאלות האלה, מה שאתה צריך לעשות זה לחפש מה השאלה הכללית שעומדת מאחורי השאלה הזאת. אוקיי, כל אחת מהשאלות, לעבור על השאלה, לשאול איזה שאלה עומדת מאחורי השאלה הזאת, וללכת לשאלה הכללית. בצד שני, יכול להיות הפוך, יכול להיות שכל בדיוק הפוך. שכל שאומר, אל תחפש תשובות לשאלות כלליות. למה אל תחפש תשובות לשאלות כלליות? כי שאלות כלליות הן מופשטות מדי, אין לך אחיזה בשאלה. אדרבה, תתחיל לחפש תשובות לשאלות פרטיות. כי השאלות הפרטיות הן מצומצמות, כאילו יש לך לבושים שדרכם אתה יכול להעמיק לתוך הדבר. כי אם יש שאלה כללית, כללית, השאלה כמה אתה נמצא בכללי. כי הרבה פעמים הפרטי יש לך יותר ממשות למשש את השאלה ואת התשובה, אוקיי? עכשיו, אפשרות נוספת, לפי מה להחליט איך לענות תשובה, זה בעצם לבדוק איזה שאלה הכי נוגעת אליך. או במילים אחרות, איזה שאלה אתה הכי חש אותה. לדוגמה, מה אתה יותר בטוח? שיש פה קיר או שאתה יושב על כיסא? יפה, נכון, למה? כי יושב על כיסא זה דרך חוש המישוש. קיר זה דרך חוש הראייה. מה יותר חזק? חוש המישוש. עכשיו, זאת אומרת שאתה יכול לקחת את כל השאלות האלה ולבדוק מה השאלה שהכי ממשית עבורי. אוקיי? מה השאלה שהכי ממשית עבורך? ובין לבדוק. עכשיו, כשאתה שאלת את השאלות, היה אפשר לשים לב בניסוחים, יש שאלות שאתה שאלת בתור שאלה כללית, אבל יש שאלות שאתה אמרת את המילה אותי, לי. עכשיו, השאלה היחידה שאתה דיברת בגוף ראשון, זאת הייתה השאלה האחרונה שלא כתובה. זה היה פחות או יותר. למה פחות או יותר? כי בלב שלך יש לך שאלה, תראה, לכאורה, ואתה שואל שאלות. ההיגיון אומר שהוא שואל שאלות לפי סדר חשיבותם, אחרת לפי מה הוא שואל. אז ההיגיון אומר שכשהוא התחיל את השאלה הראשונה, הייתי אומר לו, כן, זאת השאלה הראשונה. אז בואו נתן שואל, השאלה הראשונה, למה לא רוצה לה? אבל אני ידעתי שלפעמים יש לבינם שאלות שהוא לא שואל אותם, כי לא נעים לו, כי הוא מעשס לשאול אותם בזה. לכן אמרתי שקודם כל הביא כל הרשימה. ואז התברר שהשאלה הכי נוגעת לו, היא בכלל לא כתובה ברשימה. ולכן כשהוא סיים את הרשימה, אז הוא אמר פחות או יותר. גם פחות או יותר, אם זאת הרשימה, אז סיימנו. גם השאלה יותר קשה, זה אם יש עוד שאלה, למה היא לא כתובה בדף? וגם שאלה, למה השאלה הכי ממשית לא כתובה בדף? אפשר גם למצוא לזה תשובות. ויש עוד שאלה נוספת, גם אם היא לא כתובה בדף, למה היא לא נשאלה? ולמה, ואם היא נשאלה, למה היא נשאלה האחרונה? למה היא לא נשאלה באמצע? למה היא לא נשאלה זה? עכשיו, אם תשימו לב, בניסוח של השאלות, השאלה היחידה שהוא אמר, שהוא דיבר משהו של, על עצמו, זה היה את המילה, אשתי אומרת לי. עכשיו, ולא משכנו את הסיפור, כי זה היה מתפתח עוד יותר. עכשיו, אבל הייתה עוד שאלה אחת, על, בניסוחים, היה לך גוף ראשון, גוף שני, גוף שלישי. למה זה גוף ראשון זה אני, גוף שני זה אתה, גוף שלישי זה מישהו אחר. עכשיו, כל השאלות האלה, שאלה אחת הייתה גוף ראשון, אשתי אומרת לי, הייתה רק שאלה אחת שהיא הייתה בגוף שני. מה הייתה השאלה? בכל השאר השאלות היו בגוף שלישי. מישהו שם לב לזה? כל השאלות שהוא שאל, זה היה על גוף שלישי, על איזה משהו אחר, איזה זה. הייתה רק שאלה אחת שהוא שאל בגוף שני, כי לא היה, כי לא היה לו נעים לשאול בגוף ראשון. גוף ראשון ואני, איך זה עושים? אני זה גוף ראשון, אתה זה גוף שני, היא זה גוף שלישי. זה כבר גוף שלישי. עוד פעם, כל השאלות היו, הייתה שאלה אחת בגוף ראשון, שהיא לא נשאלה בכלל. הייתה שאלה אחת בתוך השאלות שנשאלה בגוף שני. איזה שאלה? אתה זוכר? אחר כך אפשר לקחת את הוידאו, לשמוע בדיוק מילה מילה. כמה מעורבות רגשית הייתה לו בשאלה. אבל הייתה שאלה אחת שנשאלה בגוף שני. איזה שאלה? לא, אל תסתלם. תבדוק, איזה שאלה, תראה, אם אתה שואל את השאלה בגוף ראשון, זה אומר שאתה הכי חווה את הממשות שלה. באמת? יפה. אם אתה שואל שאלה בגוף שני, אתה פחות חווה את הממשות שלה.
או שאתה חווה את הממשות ואתה רק מחפה את זה באיזה גוף שני. וגוף שלישי זה גוף שלישי. עכשיו, איזה שאלה שנשאלה בגוף שני? מישהו כבר שם לב? ניתן את השאלה, אתה מנסה לי, אתה לא זוכר? תסתכל בנייר, נראה אם תשים לב. נכון. איך להגיב כשמעליבים אותך? הוא לא אמר איך מישהו צריך להגיב כשמעליבים אותו. לא, שנייה, שאלה, שנייה. כל השאלות, הייתה עוד פעם אחת שאלה על גוף ראשון, אשתי אומרת לי, אבל הייתה איך להגיב כשמעליבים אותך. הוא יכול לשאול איך אדם צריך להגיב כשמעליבים אותו. איך למנוע טעויות, איך אדם ימנע טעויות בדיבורו. אבל הוא שאל איך להגיב שמעליבים אותך. אותך זה גוף שני. כן, אבל איך? קודם כל אותך זה גוף שני. שזה יותר קרוב מגוף שלישי. הם. איך הוא צריך להגיב שמעליבים אותו. הוא. שמעליבים אותך. עכשיו, כשבן אדם אומר מעליבים אותך, מה במוח שלו יש? מעליבים אותי. נכון, אמת או לא אמת? נכון. יפה. זאת אומרת שמה השאלה שהכי ממשית עבורך? איך להגיד שמעליבים אותי? נכון? עכשיו, זאת אומרת, מה שאני בעצם בא לומר בזה, אתה מבין מה אני אומר? כן. מה שאני בעצם בא לומר בזה, שאתה יכול לקחת את השאלות, לרשום אותם על נייר, אינסטינקטיבית, כאילו ספונטנית, ואחר כך לראות איזה שאלה, לפי הניסוח של השאלה, איזה שאלה הכי נוגעת אליי לחוויה שלי? איזה שאלה אני הכי חווה? איזה שאלה הכי משפיעה על החוויה שלי? כמו שהייתה אחת ששאלה אותי אם יש אלוהים או אין אלוהים. מה אני חושב? אם יש אלוהים או אין אלוהים? אז אמרתי לה, למה את שואלת? התחילה להגיד, סתם, סתק עניין כזה. אני מעלה אותי לה, אתה כל כך חכם, וזה מעלה אותי לדעת מה אתה חושב. אמרתי לה, אבל למה את שואלת? מה זה משנה לך מה אני חושב? אז לא, זה לא משנה לי בכלל, אני רק סקרנית. אם זה רק סקרנית, אם זה לא משנה לך, אז למה את סקרנית? אם הייתי מלא שמחקר עכשיו על כמה נמלים יש בסין. לא, זה סקרנית? לא. למה? כי מה זה משנה לי? אז אם את סקרנית, זה משנה לך. משהו זה משנה, אין לא משנה בכלל. תבין, זאת אומרת, תכלס ברור שזה משנה לך. זה כל העולם שלה מושתת על יש שלא יימנה לה. לא יכולה להגיד, תראה, כי אני לא יודעת מה אני רוצה, ואני לא פתוחה, ואני חושבת שאתה, ולכן זה תלוי בתחושה שלי. לא, מסקרן אותי. כמו, שומר, אני איזה חקירה, משהו מטריד אותי או משהו כזה. לא זוכר, כאן משהו בניסוחים. זה כזה, סוג של התקף חשוד. אז סליחה, אני קוראה לשאול משהו מחזקה. כן. אז דווקא ברגע שאת כבר שמת את התודעה שאת המודעות שלנו לשאלות מה הקרוב, זאת אומרת, בפרשות שלי שלישי, דווקא אני כשבדקתי את זה עם עצמי, אז אני חושבת שאת מה שקורה תמיד, כשאני שם אותי בגוף שלישי, זאת אומרת, אני הכי מפחד ממנו, שהוא בעצם הראשון. תכף נדבר גם על זה. זאת אומרת, ההפך לא ש... לא, זה נכון, רק רגע, שנייה. עכשיו אני, בדרך אגב, גם את, שיש את זה בווידאו, גם את כשאת שאלת את השאלה, את אומרת, או, יש לי שאלה, מה גורם למחשבות לזוז או משהו כזה? כן, אבל אחר כך את חזרת על השאלה עוד פעם, ואת שאלת אותה בגוף ראשון רבים. אני רק מראה, רק דוגמה. לא. בהתחלה את שאלת אותה באופן כללי בכלל. גוף שלישי, בלי שום גוף, מופשט. ואחר כך היא פשוט חווית את השאלה, אז את שאלת אנחנו. כן. לא יכולתי להגיד אני. לא, אבל זה גם שימי לב שעברת לך אינפורמציה בין השאלה הכללית לאני. כן. עכשיו רגע, עכשיו תסתכלו. אני במקרה ניתחתי אותו לפי גוף ראשון, גוף שני, גוף שלישי. אבל זה לא בהכרח רק לפי זה. יש עוד דרכים. אפשר לראות מילים באופן יחסי, כמה סובייקטיבי, כמה אובייקטיבי, איזה טיעונים הוא מביא לשאלה. יש עוד דרכים שאפשר לראות כמה השאלה משפיעה עליך. זה אמרתי את זה כדי לשקלל את מה שהיא אומרת. כי היא אומרת, רגע, אולי הוא כל כך מפחד לחשוב בגוף ראשון שני, שהוא אפילו אומר גוף שלי שאומר,
מה הוא צריך לעשות כשהוא מתכוון לעצמו. יכול להיות, אבל בעיקרון יש הרבה סימנים. פה היה סתם, לקחתי את הסימן של גוף ראשון גוף שני. עכשיו בוא נביא שכל הפוך. למה ההיגיון אומר שאתה צריך לחפש, רגע, אז מה אמרנו קודם? שאתה צריך לחפש תשובה לשאלה שהכי נוגעת אליך, בגוף ראשון, מה שזה, אוקיי? עכשיו, השאלה נשאלת היא, בוא נניח שאתה לוקח את כל השאלות, ואתה מוצא מה השאלה שהכי נוגעת אליך. קודם כל, אם היא הכי נוגעת אליך, אז כאילו היא יותר ממשית, היא יותר מעניינת אותך, ואתה רוצה לבדוק אותה. באמת? יפה. עכשיו בוא נביא ספר הפוך. למה אתה צריך דווקא להתחיל מהשאלה שהכי לא נוגעת אליך? כאילו בוא ניקח את כל השאלות, כי כל דבר יש לו הפך, נכון? אמת או לא אמת? מה אמת? זה ספר. אבל זה לא יכול להיות אמת, כי גם זה ספר. אז לא לכל דבר יש לך. מה השכל, קודם הבאתי כמה צדדים, ולכל דבר אמרתי לו, את הצעה עבר להיפוך, הדבר להיפוך, הדבר להיפוך. עכשיו אמרתי לו, בוא נגיד, כאילו, בוא נגיד לדוגמה, תתחיל משאלה כללית או תתחיל משאלה פרטית, תתחיל משאלה ממשית, יפה. עכשיו בוא נביא את השכל, למה דווקא תתחיל משאלה שהכי לא נוגעת אליך, או שאתה חווה שהכי לא נוגעת אליך. בדיוק הפוך. יש לך רעיון? אולי יכול להיות... אתה חושב שכבר תהיה אובייקטיבית יותר? נכון, נכון, נכון. כי השאלה שנוגעת אליך, אתה לא באמת רוצה לדעת התשובה, כי זה נוגע אליך. היית בפוך על הפוך. מבית מסוים אפשר להגיד, אתה יודע מה השאלה שאתה הכי רוצה לדעת את התשובה? השאלה שהכי נוגעת אליך. מבית מסוים בדיוק הפוך. אתה יודע איזה שאלה אתה הכי לא רוצה לדעת את התשובה האמיתית? השאלה שנוגעת אליך. ככל שהשאלה יותר נוגעת אליך, ככה יש לך יותר אינטרס איזה תשובה אתה רוצה לקבל. ולכן אתה לא באמת מחפש את האמת, אתה רוצה לדעת מאיזה שאלה כדי לך להתחיל, מהשאלה שנראה לך שהכי לא משפיעה עליך. כי שם המוח שלך יותר נקי, וואלה, באמת לא אכפת לי מה תהיה התשובה, אני רוצה לדעת מה התשובה, כי זה מסקרן אותי. עכשיו, בבית מסוים, זה כן נוגע אליך, אבל אתה לא מודע לזה שזה נוגע אליך, ולכן דרך זה שאתה תחשוב על מה שנראה לך שלא נוגע אליך, המוח שלך יתכוונן, ואז אתה מתוך זה תוכל לדעת תשובה גם למה שכן נוגע אליך. אוקיי? זה יעלץ טוב עכשיו, דבר נוסף, נכון, נכון, נכון. זאת אומרת, אפשר להגיד, בגלל שזה נוגע אליך, אתה הכי רוצה לדעת את התשובה. מצד שני, אתה הכי לא רוצה לדעת את התשובה האמיתית, כי יש לך אינטרס איזה תשובה אתה רוצה לקבל. עכשיו, תחשוב על זה, שככל שהשאלה נראית לך שהיא לא נוגעת אליך, ככה יש לך יותר אינטרס לקבל תשובה אותנטית. אני לצורך העניין, כשאני שאלתי את עצמי, אם יש הבדל בין שניהם, בחוויה שלי חוויתי שזה לא נוגע אליי בשום צורה. כי בכל מקרה רע לי, וזה לא יכול להיות, לא חשבתי שיכול להיות יותר טוב. לא יכול להיות יותר טוב, וזה לא אכפת לי כבר איזה תשובה תהיה. אז פעם אחת רציתי לדעת מה האמת, ואז ראיתי שיהיה הבדל, או שגם אין הבדל, או שלא יבוא, שלא הבנתי מה שאלתי כבר. עכשיו, בכל מקרה, יש עוד סיבה למה דווקא כדאי להתחיל משאלה שהכי לא נוגעת אליך. למה? כי השאלה שלא נוגעת אליך בעצם תחשוף לך מה אתה מסתיר מעצמך. עוד פעם. השאלה שנוגעת אליך, זה בעצם, אפשר להגיד כזה דבר, השאלה שנראית לך שהיא נוגעת אליך, בעצם שמה אין שכל גדול. גם אם תקבל את התשובה, אין הרבה שכל. כאילו, אפשר להגיד כמו שהסתרי תורה, הסודות מלובשים דווקא במקומות הלא, שנראים לך כהכי לא קשורים לעניין. אז אם אתה רוצה להחכים, תתחיל לקרוא עיתונים. כאילו, שמה יש הרבה יותר שכל מאשר ב... בדברים לימודים רוחניים. עכשיו, מה שזה בעצם אומר, שכל שאלה שמעניינת אותך, היא מעניינת אותך רק בגלל שהיא השתקפות שלך איכשהו. והאמת היא שגם שאלה שלא מעניינת אותך היא השתקפות שלך, אבל בכל מקרה כל שאלה היא השתקפות שלך. עכשיו, ברגע שיש שאלה שאתה חווה שהיא לא השתקפות שלך, שהיא לא נוגעת אליך, זה בעצם אומר שאתה מסתיר מעצמך משהו שם, שאתה כל כך משהו מסוים, שאתה לא רואה שזה עליך בכלל. כמו שבדיוק דיברתי איתך בווידאו, זוכר? אתה עוד לא שמעת אותו, שאמרתי לו, יש כל מיני קשקשת לגביי, והוא שאל אותי מה אני חושב על הקשקשת שיש לגביי. יש לה ישן. יש לה ישן, שזה שדווקא... לא, רגע, תתרכז עוד פעם. יש קשקשת. לא, כמה פעמים, לא, אבל עכשיו כל פעם מדברים מאוד זווית, מאוד עומק, מאוד כיוון, מאוד שכל, מה זה אומר, לא. בכל מקרה יש קשקשת עליי.
הוא שאל וניסינו לנתח מה זה אומר, למה זה אמר דווקא גם, למה זה אמר, ואז אמרתי לו, תגיד לי, אבל מה זה אומר עליך שזה מעניין אותך, מה מדברים עליי? אז בסוף הגענו לזה, שזה אומר שהוא לא מספיק ממוקד במטרה שלו, כי אם הוא ממוקד במטרה שלו, אז מה אכפת לך מה מספרים עליי? אתה צריך רק לבדוק אם אני נותן לך את מה שאתה רוצה או לא, מה אכפת לך מכל השאר? אבל אז, ואז הבאנו היפוך, אמרתי לו, אבל אתה יודע מה היה קורה אם היית ממוקד במטרה שלך? אז היה עוד יותר מעניין אותך מה מדברים עליי. למה? כי בעצם היית רואה שכל מה שקורה סביבך זה השתקפות שלך. כי בתוכך יש את עלייה, ובתוכך יש את ההוא, בתוכך יש את ההוא, בתוכך יש את ההוא, וכל התהליכים האלה של הוא עשה ככה, אמר ככה, להוא ככה, וזה חשב ככה, וזה אמר אם ככה, אז ככה, כל הברדק הזה, כמה שנראה לך ברדק, או מעניין, או טיפשי, או מיותר, זה הכל מתרחש בתוכך. בתוכך יש שכל אחד שאומר לך ככה, ויש שכלים אחרים שתוקפים אותו, ויש שכל אומר, רגע, למה עשית לי ככה, ולמה לא היית נחמד אליי, ולמה חשבתי, ולמה הדעת אותי, וכל מיני סיפורים. ולכן דווקא הפיצוח של העניין הזה יותר רלוונטי לגביך. זאת אומרת שאני הכנסתי אותו לחוויה של משהו שלכאורה לא אמור לעניין אותו יותר, כי מה אכפת לך מה הם מדברים? תתעסק במה שקשור אליך, אתה רעב, תאכל, יש פה אוכל, תאכל, לא אכפת לך באיזה עטיפה זה מגיע. ובצד שני, אם אתה מוקד במהות, מה אכפת לך מה קורה מסביב? מה אכפת לך מהצורות, אתה במהות, אתה לא בצורות, אבל מצד שני, אמרתי לך ש... ואז כאילו חווה סוג של ניתוק מול השלם, אמר לה, באמת לא מעניין אותי יותר. אמרתי, לא, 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 עכשיו זה אמור לעניין אותך עוד יותר, כי אתה אמור לראות איפה בתוכך יש את התהליך הזה. אתה מבין את זה? יותר מאוד. רגע, אבל אם הכל יש בתוכנו, אז זה בלי סוף. אם הכל יש בתוכנו, אוקיי, אז זה בסדר שאת אומרת, אם יש הכל בתוכנו, מהבית שני, שום דבר לא בתוכך, שום דבר לא השתקפות שלך, לא רק ששום דבר זה לא השתקפות שלך, אפילו האני שלך הוא לא השתקפות שלך. אפילו מה שאת חושבת שזה את, גם זה לא את. עוד פעם, יש פה שני קצוות. קצה אחד אומר, הכל זה השתקפות שלך. את רואה את הכיסא, השתקפות שלך. את רואה את זה, השתקפות שלך. עכשיו, מה שאתה רואה את זה? אבל יש שכל אחר שאומר שאפילו מה ששלך, זה לא שלך. אפילו את לא שלך. שום דבר לא השתקפות שלך. את כלום, ושום דבר לא קיים בכלל. אוקיי. אז מה זה אומר שאני חוקרת את השאלה? אני אסביר לך, יפה. את אומרת, את עכשיו שואלת שאלה אחרת, את אומרת, אני אסביר את השאלה שלך. את אומרת, בוא נניח שהכל השתקפות שלו. איך זה שזה השתקפות שלו, זה מגדיל את התועלת שצומחת לו מלחקור את השאלה? כי מה אמרתי? השאלה שאתה רואה שהיא קשורה אליך, היא פחות מעניינת. תחקור את השאלה שאתה חושב שהיא לא קשורה אליך, כי שם יש השתקפות שלך. נכון, אז זאת אומרת, אז מה אם שם יש השתקפות שלו? אבל למה דווקא שם? מה משמעות מזה? גם הכל השתקפות שלו, למה דווקא שם? אני אסביר. כי בתוך ההשתקפויות יש דברים שהוא רואה שם השתקפות שלו, יש דברים שהוא לא רואה שם השתקפות שלו. עכשיו, ברגע שהוא חוקר נושא שנראה לו שלא קשור אליו, בעצם הוא מקבל שני דברים. אחד, הוא קיבל תשובה לשאלה, שתיים, כשהוא מעמיק בנושא, הוא בעצם רואה איך הנושא השתקפות שלו. אז בעצם התועלת שצמחה לו מהדבר, זה לא רק שהוא קיבל תשובה לשאלה, ושהוא גם כן חווה, הוא בעצם היה עוד תהליך במציאות שהוא ראה כיצד הוא השתקפות שלו. וזה לכשעצמו תועלת. למה? כי הסיבה שבן אדם מרגיש חיסרון ורע לו, זה רק בגלל שהוא לא רואה איך כל דבר בעולם בהשתקפות שלו. כך הוא מרגיש מנותק מדברים. אז זה אין סוף. מה? זו חקירה אינסופית. למה אינסופית? לא, לא צריך... לא, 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 לא. את לא צריכה עכשיו לעבור דבר דבר בעולם איזו השתקפות שלך. אבל כל מחשבה שיש לך בראש, את צריכה לראות איך השתקפות שלך. תראי, זה או ששום דבר לא השתקפות שלך, או שהכל השתקפות שלך. אגב, תבחרי צעד, אם את באמצע, תמיד יש איזה בעיה. קשור אליי, לא קשור אליי, או ששום דבר לא קשור אליי, ואז גם מה שאני מרגישה לא קשור אליי. תבידי, אפילו הרגשות שלך הם סוג של השתקפות שלך. מה אני רוצה, מה אני חושבת. אני אומר, לא, שום דבר פה לא השתקפות שלי. שום דבר פה לא קשור אליי, גם מה שאני חושב לא קשור אליי, גם מה שאני רוצה לא קשור אליי, גם כשאני מרגיש שאני קיים זה לא קשור אליי. אוקיי, אם אתה באמת חווה את זה, גם אין שום שאלה. כי איך יכולה להיות שאלה אם שום דבר לא קשור אליך? אפילו החיסר, אפילו המחשבה שאומרת שיש הבדל בין דבר לפחו, גם זה לא קשור אליך, שום דבר לא קשור אליך. בצד שני אתה יכול להגיד, כל דבר קשור אליי. ואם כל דבר קשור אליי, אז גם הדבר, וגם לפחו קשורים אליי, אז גם אין שאלה. אם אתה אומר אני פה ולא שם, אז אתה עוד פעם בחיסרון. או שאתה לא בשום מקום ואין חיסרון, או שאתה בכל מקום ואין חיסרון, אבל אתה צריך לראות צד. כאילו, או שתהיה בכל מקום, או שתזדהה עם כל דבר, או שלא תזדהה עם שום דבר.
זה הסיפור. בכל מקרה, מה שאני... אפשר לעבור פעם לכאן, פעם לכאן? פעם כן נזדות עם הכל כאן. בעיקרון החיים נמצאים באמצע. אם אתה תמיד תזדהה עם הכל, לא תעשה שום פעולה, אם לא תזדהה עם שום דבר, גם לא תעשה שום פעולה, החיים נמצאים באמצע. אבל כדי לחוש שלמות בחיים, את צריכה לחוות גם כן שהכל קשור אליך וששום דבר לא קשור אליך. אבל על 100%, לא על 97.9. רגע, רגע, אבל אני רוצה לחדד עוד פעם. הסיבה שאני אמרתי לו לחקור דווקא מהשאלה שלא קשורה אליו, היא בגלל שממש נראה לו שלא קשור אליו, הוא יכול לגלות עוד דברים על עצמו. עכשיו אני אסביר את זה יותר עמוק. למה יש דברים שהוא חושב שלא קשורים אליו, ויש דברים שהוא חושב שכן קשורים אליו? כי יש בתוכו פחד מסוים, והפחד הזה מודחק, והפחד הזה גורם לכך שיש דברים מסוים שאתה חושב שהם לא קשורים אליך. לדוגמה, אתה רואה את המשקפיים של השם? רואה שם משקפיים? באיזה צבע? איך עכשיו השאלה הזאת קשורה אליך? איך עכשיו הצבע של המשקפיים שם קשור אליך? איך זה קשור אליך? איך, איך, איך הצבע של המשקפיים שם משפיע על החיים שלך? איך זה משפיע? אתה לא יודע. אז אני אומר לך, שיש בתוכך פחד מסוים, שאם לא היית מפחד, היית רואה איך הצבע של המשקפיים משפיע עליך. והיית מבין איך זה קשור אליך, והיית מבין שהסוג של הבורג שם, אני אתן לך למה. למה ייצרו את המשקפיים האלה מחומר כזה ולא מחומר אחר? איך זה קשור אליך? עוד איך שזה קשור אליך, יש בזה משהו שמשפיע על כל מהלך חייך מאז ומעולם, על מה שיהיה איתך בעוד בסוף אחרית הימים, זה הכל מושפע בצבע של המשקפיים. עכשיו, יש בסוף זה, איך יכול להיות כזה דבר? אבל אני אומר שיש פחד בבן אדם, אפשר להגיד פחד, אפשר להגיד טיפשות, אפשר להגיד אי הבנה, לא משנה. שהדבר הזה מסתיר ממנו את החיבור שלו לכל הדברים. ועד רבה, אם הוא עכשיו היה חוקר למה המשקפיים בצבע כזה, ומה המשמעות של זה, ומה פה ומה שמה זה, פתאום, מה באמת? פתאום אתה מתחיל לראות איך זה קשור אליך, באופן אישי. כאילו, היית רואה שהתשובה, אני חושב בקצין עוד יותר, היית רואה שהתשובה לשאלה שהכי קשורה אליך, כי דווקא מסתתרת במה שנראה לך שהכי לא קשור אליך. אתה יכול לתת דוגמה למשקפיים? איך זה אצלך? איך אתה רואה? אצלי שום דבר לא קשור אליי. זה לא משנה, זה לא מסובך. קחי את הצבע של המשקפיים. מאוד פשוט, מאוד פשוט. קחי את הצבע של המשקפיים. למה זה ככה? אוקיי, למה הצבע... דוגמה, סתם דוגמה. למה הצבע האדום ולא כחול? למה? אני אתן סתם דוגמה. כי משהו. בכי משהו הזה יש שכל שמשפיע על חייך. כי מאחורי הקים משהו עומדת איזו תפיסת עולם, איזו תפיסת מציאות, הראו של עבר, בוא נעשה צבע אדום ולא כחול, היה שם איזה תהליך, היה איזה משהו מסוים. עכשיו זה נכון לגבי כל דבר, כל דבר בעולם, אבל יש דברים שאתה אומר, וואלה, זה באמת קשור אליי, זה דבר לא קשור אליי. עכשיו, תראה, אני שם לתת דוגמה קטנה, אבל בעיקרון, מאחר שאתה אלוהים, או מאחר שאתה לא אלוהים, לא שיש מציאות, אלוהים... יש השכל של אלוהים בכלו ובעצמו מחליט שיהיה פה עכשיו צבע אדום. זה לא סתם, כי אם זה סתם, אז גם אתה סתם. עכשיו, תמיד, יש שכל בכל דבר שדרכו, דרך הצבע האדום של המשקפיים, אתה יכול לגלות מה התשובה למשהו אחר. כי אותו יוצר, בעצם המהות של כל השאלות שלך היא אחת. לפי איזה חוקיות העולם עובד, או משהו כזה, או מה זה טוב ומה זה רע, או משהו, כאילו יש איזו שאלה בסיסית שבסתר מאוד על השאלות. מה אתה רוצה להגיד? אני רוצה לשאול, אני רוצה להחזיר את השכל הזה. במקום להזדהות, לשים את המילה זיהוי. זאת אומרת, אם אני שמה את המילה זיהוי, אני מזהה שהמשקפיים האלה אדומים, עכשיו אני יכולה להבין מה זה עושה, למה אני אומרת מה זה עושה. אני יכולה לשאול את השאלות במקום של לא לשים את עצמך עם האגו, עם להיפגע או לפחד, זיהוי, לא להזדהות. אתה מבין מה שאת שואלת? אז מה השאלה? השאלה, כשאתה אומר הזדהות, כשאתה מזדהה, אתה כאילו באיזשהו מקום תמיד שם את החוסר שלך. את החוסר שלך, איפה זה מפריע לי, איפה זה... לא, זה לא מזדהה, איפה אני כזה? איפה אני, אוקיי, בוא נזדהה, איפה אני מזדהה עם זה? אני יודעת מה זה להזדהות, אני יודעת מה זה להזדהות. כן, כשאני מזדהה עם משהו. אני אסביר לך מה שאני מדבר, מה זה להזדהות. אוקיי, אתם... להזדהות פירושו שבכל התחושות שלך, יש תחושה שאתה הכי מזדהה איתה. מה זה תחושה שאתה הכי מזדהה? זה תחושה של האני. של האני. נניח שזה הכי עמוק, אוקיי? עכשיו, להזדהות עם הכל פירושו... זה היה חסר.
של אני. אני קיים, זו תחושה שאתה הכי מזדהה איתה. עכשיו, להזדהות עם הכל פירושו, שאין שום דבר בעולם שאתה לא חווה אותו באותה עוצמה שאתה חווה את האני שלך. ואם זה קובע, אז אתה נעלם. את רואה ספה? כן. תחשבי על עצמך. תחשבי על השולחן. את חווה את אותו עוצמה? לא. יפה. אם כל הדברים שאת חווה, תחווי שזה את, אז כאילו תחווי את אותו עוצמה, אז את כבר הפכת להיות הכל. עכשיו בוא נעשה הפוך. תחשבי על עצמך. את מרגישה חוויה? תחשבי על השולחן פחות ממשי. תחשבי על הכיסא הזה, פחות יותר פחות ממשי, נכון? כי יותר רחוק ממך. תחשבי עכשיו על מה שיש מחוץ לדלת. עכשיו תחשבי על הפיל שעומד מאחורי הדלת. נכון. את צריכה להדגיש את האני שלך כמו שאת מרגישה את האני שמחוץ לדלת, את הפיל שמחוץ לדלת. כאילו אם לא תחווי, אם את האני שלך תרגישי אותו כמו שאת מרגישה את הפיל שמאחורי הדלת, את רק הפיל, כמה את מרגישה אותו? ככה צריכה להדגיש את האני שלך. כשתגידי אני ותגידי הפיל שנמצא פה, תרגישי אותו דבר. ההזדהות זה אחדות, נביא אותי. ככה זה שבוס. טוב, בוא תיתן סיכום של מה שאתה הבנת, איך מוצאים תשובות, אל איזה שאלה תמצוא לחפש קודם תשובה. יש כמה, יכולים להיות כמה פרמטרים. אוקיי. אחד זה שהכי הכי, הכי מעניין אותך. אוקיי. הכי נוגע אליך. הכי נוגע אליך או שנראה לך שהוא הכי נוגע אליך? נראה לך ש... נראה לך שנוגע אליך. אוקיי. שתיים? שתיים... זה... זאת אומרת, זה יכול להתהפך. יכול לבחור... יש שאלות שפרטיות, מקרים פרטיים, ויש שאלות שתהליכים. קודם כל היית צריך להגיד את ההיפוך. דבר אחד זה שאלות שהכי נוגעות אליך, כי הן הכי נוגעות אליך, הכי נוגעות אותך. מצד שני, כבר תביא את ההפך שלו, אל תביא כבר את ההפך שלו. אוקיי. ההפך שלו דווקא הכי לא נוגע אליך. למה דווקא שם? למה דווקא שם לחפש? שתי סיבות אמרנו. אוקיי. סיבה אחת, יכול להיות ששם לבוש, דווקא שם נמצא התוכן, השיחות חולים הן בכלל הכי גבוהות. כן, התוכן היותר משמעותי ממך. אוקיי. עוד כל אמרנו שיכול להיות שם, השכל שלך יתיישר שם מאשר בסוגיות ש... כי אפשר להגיד שאתה משחק מחבואים עם עצמך, ואתה בעצם הסתרת מעצמך את התשובה לשאלות שלך במקום שאתה הכי לא חושב שתחפש אותו. ולכן דווקא הדבר שהכי לא מעניין אותך, אותו עכשיו תחפש. אותו תתעניין. מה הכי לא מעניין לך? איזה דבר לא התעניינת בשנה האחרונה? לדוגמה, איזה דבר מסכן? יכול להיות שהתשובה מסתתרת בהסתר בתכלית ההסתרה, ולכן היא מסתתרת בדבר שהכי לא חיפשת אותו. מה השורש של זה? שהתשובה לכל השאלות היא נמצאת בדבר הכי לא הגיוני, שאין הבדל בין ישלם. שמה זה התשובה. אבל בוא נתן לך דוגמה עכשיו. מה הדבר שלא חשבת עליו לאחרונה? איזה דבר לא חשבת עליו מאז שנולדת? לא, יש דברים ספציפיים שגם לא חשבת לחשוב עליהם. אני אתן לך דוגמה נגיד. דינוזאור עם שלושה ראשים שנמצא עכשיו בחדר, חשבת לשאול עליו שאלה? איך זה קשור עליו בכלל? מה אתה מדבר? פה אני מצאת התשובה. את השאלה הזאת תתחיל לחקור. מה אתה אומר על הדינוזאור שלא נמצא פה? למה שאני אשאל שאלה כזאת? יפה. פה עכשיו, זה השאלה הכי חשובה, כי פה אני מסתתרת לך התשובה. זה כאילו סוג של משחק כזה, שכאילו מוסתר התשובה בדיוק באיזה מקום ששם בכלל לא היית חושב לחפש. כמו נגיד, אם אתה רוצה להחביא משהו בסרט נגיד, אתה רוצה להחביא משהו מהשוטרים, תחביא אותו בתוך התחנת משטרה. מי יחשוב בשוטרים לחפש את הרכוש הגנוב במחסן שלהם? אני כאילו הפוך על הפוך כזה. אבל אני מרגיש בעיה בשכל הזה. כי מה שאני הכי לא חושב עליו, אני לא אמצא אותו, איך אני אמצא אותו? מה שאני לא חושב עליו... תתחיל לחפש אותו.
אתה בטוח שלא תמצא אותו? אתה בטוח שלא תמצא אותו? לא, אבל אני אומר, אבל כל פעם המחשבה שאני לא חושב עליה היא כאילו מחוצה לי. ככל שהיא מחוצה לי, היא הכי מסתרת. אולי בסוף תתפוס אותה. אז כל פעם, כל פעם אני אשחק מה? אולי פיל שלושה ראשים, אם כבר חשבתי עליו, אז זה משהו כבר הגיוני. נכון, נכון, נכון. אתה צודק, אמת אמרת, נכון, אמת. תחשוב מה יותר לא הגיוני מזה. הפיל שגם ישנו וגם איננו. אני בכלל לא חשבת על זה. נכון או לא נכון? כן, אבל יכול להיות שהספר הזה, אנה אנו באים? אנה אנו באים? באים למקום של מה שאתה אף פעם לא יכול לחשוב עליו, שאין אתם לדבר להיפוכו. אם תחשוב על זה פעם אחת, נותן לך דבר שום שאלה. אוקיי, איזה עוד שיטות יש להחליט לאיזה שאלה לחקור קודם? שניים אמרנו ש... מקרה כללי, מקרה פרטי. למה דווקא מקרה כללי? מקרה כללי כי המקרה הכללי הוא נותן לך תובנות כלליות שכוללות גם יכולת כוללות את הפרטים. נכון. אז למה דווקא מקרה פרטי? מקרה פרטי, כי במקרה פרטי אתה יכול לתפוס יותר את התוכן, לפעמים היכולת תפיסה שלך דווקא במקרה פרטי ולא במהויות. עכשיו, אחרי שהבנו את כל הדברים האלה, עכשיו יש שאלה חדשה. מה השאלה? מה לנו? כן, אז מה התשובה? אז איך עכשיו נדע מאיזה שאלה להתחיל? אתה מבין? מה אתה אומר? אני הסתכלתי פה היה משהו יפה, כאילו לקחת כאילו זה הייתה פה איזה היו כמה שאלות זה כאילו אחת אני מתייחס לצורות לכל העניינים לקחת איזה סוג של מהות שמתלבשת על הדבר זה אחת לחקור אותה ריחה ומה שאתה, בעצם דרך זה שחקרנו, אתה חיברת את זה בעצם לכלום. ועכשיו אתה שואל, אז איך הדעת, זה, זה, זה. טוב. אפשר לך את זה, אפשר לדבר על זה, אבל זה לא ממש זה. זה כאילו אתה אמרת בעצם איך מכלום נהיה משהו. גם שאלת עכשיו. גם שאני הרגשתי לפחות. סליחה, לא שאני הרגשתי. הרגשתי בעצם אתה שואל, איך מוכרים? וכמו שאתה אומר, איך אני מחליט ימינה או שמאלה, איך אני... לא, אבל הוא עכשיו רוצה לדעת מה לעשות. איך עכשיו תחליט לאיזה שאלה לענות קודם? אבל זאת שאלה... שאלה תגיד לך. אוקיי, אוקיי. איזה שאלה לענות קודם? מה? השאלה תגיד לך. אבל עלו לו הרבה שאלות. בוא נניח שמה זה מציף, ורגע, אם אני אפתור את זה, רנו, אולי אני צריך לחפש שם את התשובה. אולי פה אני משוחד, אולי אם אני אלך למה שלא נוגע אליי, אני אקבל שכל כל כך גדול, כי חיפשתי יותר את האמת, פחות האינטרס, אז דרכו אני אבין משהו, ואז יפתור לי, ייתן לי את השכל לראות מה האמת לגבי שאלה אחרת שאתה נוגעת אליי. אתה משך כזה, לא שווה. תראה, בחיים השאיבה עושה בדרך כלל. לא בדיוק, לא משכתי את זה לשווה. אני אגיד כי תלוי מאיזה מקום אני... איך להחליט? מה? איך להחליט? לפי השואל, לפי מצב השאלה שלי. זאת אומרת, אם אני יכולה להתחיל לשאול את זה באופן... אם עולות לך עכשיו... אם עולות לי עכשיו שאלות ספציפיות... חמש שאלות, איך לענות, איך להחליט... אם עולה לי חמש ספציפיות ואחת כללית, אז אני מבינה שהשכל שלי כרגע צריך לעבוד בספציפי... אולי הוא צריך לעבוד מה... רגע, להתחיל בספציפי בקטן, הוא יפחד להתחיל בגדול, כי הוא יפחד מהאינסופי. אולי צריך להתחיל דווקא משם. אם אני רואה שאני מתעסקת בקטן, אני מתעסקת בקטן, אני מבינה, אני יודעת שמשהו גדול מאוד מטריד אותי, אבל אני אומרת, אוקיי, מה שאתה אמרת, אוקיי, אני אשים את כל, מה שאמרת בכל הרבה, בשידורים שלך, בהרצאות שאני שמעתי דווקא, אני אשים את מהבאית, עכשיו אני שותה את הכוס. ראיתם עכשיו, איך אני יודע שהיא לא בטוחה במה שהיא אומרת? אני אמרתי את זה עליך. לא, לא, כי אתה אמרת משהו אחר, אתה אמרת כמו שאתה אמרת. לא, כמו שאתה, לא, אני... אני חוזר לי. אני רוצה להגיד, אתה צודק, אתה צודק, כי מעטה לי גם מחשבה, עוד השאלה שלמדתי בשיעור הזה, שאני עדיין בלבול בבינימיות לגמרי, אבל לא חשוב. אבל מה שאני נעשה לומר, שאני מהקטן, אני אביא את כל היכול, יש את ההבנה הגדולה. היה פעם רב, ועכשיו אני משתמש במישהו אחר, היה פעם רב, שאמר הפוך. אמר לא, אתה תתחיל מהגדול, כי אם אתה תתחיל מהקטן, אתה אף פעם לא תסיים. יש כל כך הרבה דברים קטנים שאין לזה סוף. אתה תתחיל מהדברים הגדולים. אני חושבת שאנחנו
כשאנחנו קטנים, יותר קל לנו כאלה קטנים. לזה בשפה של רבי נחמן, לזה קוראים ענווה פסולה. כן, מי אני? מה, נתחיל לדברים גדולים? כן, זה ענווה פסולה, תתחיל מהכי דבר שאתה יכול. אני לא יודעת, זה לא ענווה, זה לא ענווה, זה כמו שאני הולכת לילד בגן. לא, קוראים לזה ענווה פסולה, ענווה פסולה, זה שפלות. שפלות, אז זה לא שפלות, זה ידיעת המקום שאני נמצאת בו. קוראים לזה ענווה פסולה. כן? כי את לא באמת יודעת מהמקום שאת נמצאת בו. אלוהים בכבודו ובעצמו יושב פה על הספה ואומר, תראה, אני יודע שאני לא מוכשר מספיק. בסדר, אבל אני... את אלוהים, מה אני אומר? אני ביחסימות. אלוהים. אני מפחדים. אני לא מסוגלת לראות את כל התמונה. זה קוראים לזה ענווה פסולה. כי זה לא אמת. יש לך, כאילו, תראה איזה ענווה יש לה. אבל זה ענווה פסולה, כי זה לא אמת. כי האמת היא שאת כן יכולה, כן מוכשרת, עכשיו את יכולה לפרוץ את כל העולמות. זה נכון. והסיבה שאת לא פורצת זה כי את נאחזת במחשבה שאומרת, אני לא מספיק מוכשרת, אני צריכה לדעת מקומית. ונאחזת בדעות ונאחזת בספרים שלמדתי. נכון. נכון. אז רגע, אז עוד פעם, ברגע שיש לך שאלה, אז עוד פעם, ברגע שיש לך שאלה, אז עוד פעם, ברגע שיש לך שאלה, ברגע שאלה. אולי בסוף תהפכי להיות ארגס. יש בדרדסים פרק שנקרא דרדסית מגיעה לכפר, ואיך הפרק הזה מתחיל? שגרגמל פותח את החלון והוא אומר, איזה אושר יש ביער. ואז הוא אומר, אושר, אושר, אני שונא את האושר הזה, אני לא רוצה, צריך להשמיד את האושר הזה. ואז הוא אומר, מי שיוצר את האושר הזה זה דרדסים, עכשיו צריך להשמיד את הדרדסים כדי לחסל את האושר. ואז כאילו יהיה מאושר, כי אם הוא ישמיד את האושר הוא יהיה מאושר, אז הוא כאילו חפש את האושר ואומר להשמיד את האושר. ואז גרגמל בכלל יוצר את דרדסית, כי גרגמל ברא את דרדסית. אז אחר כך דרדסה בה מחשף אותה והופך אותה לדרדסית, ואז היא חצי לדרדסית לא אמיתית, ואז אחר כך היא עושה משהו, יוצא לדרדסית אמיתית. טוב, בכל זאת בואו נחזור עוד פעם. שיש לי גם בזה המון ספר, עכשיו בואו נחזור עוד פעם. איך את עכשיו שיש לך כמה שאלות, איך את יודעת מאיזה שאלה להתחיל? איפה אני רימיתי אותך עכשיו? איפה אני עכשיו רימיתי אותך? לא, אבל איפה רימיתי אותך? זה לא רימיתי, איפה רימיתי? בשאלה שלי עשיתי לך מניפולציה. לא, לא. ואמרתי, יש לך עכשיו כמה שאלות. כן. איך את יודעת מאיזה שאלה להתחיל? בניסוח של השאלה שלי שיקרתי אותך. אולי זה שקר טוב, אבל מה אמרתי? איך את יודעת מאיפה להתחיל? זה בעצם מניח שיש דרך לדעת מאיפה להתחיל. איך את יודעת מאיפה להתחיל? כאילו, יש, נכון. אז איך את יודעת? אולי אין דרך לדעת. אוקיי, אז איך את יודעת מאיפה להתחיל? אז את אומרת לפי השאלות שיותר נוגעות לך נגיד? אני אישית, כשאני בבלבול, אז אני מתחילה מהמקום הכי קרוב אליי. לפי החוויה. לפי החוויה. אוקיי, עכשיו אני רוצה לדעת לך טיפ. כשיש לך שאלות, תמיד תתחילי, תבדקי מה השאלה שאת הכי חובה שמעניינת אותך, מה השאלה שאת הכי חובה שלומד אותך, ותעשי בדיוק הפוך מהחוויה. נכון. לא, בדיוק הפוך מהחווה, נסביר לך את ההיגיון, נסביר לך את ההיגיון. אבל הסיבה שאת שואלת את כל השאלות, זה כי החווה שלך מציקה לך, ואם החווה שלך לא מציקה לך, אז מה אכפת לך משום מה את אומרת? עכשיו, אם את לא אוהבת את החוויה שלך, אז איך את סומכת עליה כדי לצאת מהברדק? הפוך, אם אתה לא שואל, אם יש לך שאלות, בגלל שיש לך חוויה לא נעימה, אז מה, אתה סומך על החוויה שתגיד לך איך לפתור את החוויה הלא נעימה? הפוך. אבל אתה מנסה להיפטר מהחווה, זה כמו עם הפרקינסון, שאמרתי לו, אם אתה אוהב את ההיגיון שלך, אז אתה תסמוך עליו, אם אתה לא אוהב אותו, אז אותו דבר. עד רבה, בגלל שאת מנסה להיפטר מהחוויה, אז תגידי, אוקיי, מה החווה שלי אומרת לי לשאול את זה? יפה, בדיוק הפוך אני אשאל. אבל גם פה יש בעיה, כי מי אומר לך את זה גם החוויה? נכון. אז מה עשית בזה? אבל אף על פי כן, אולי זה לא האינסטינקט הראשוני, צריך ללכת למה שהפוך מהאינסטינקט הראשוני. אותו דבר, אפשר להגיד, לאיזה שאלה ניתן תשובה? לשאלה שההיגיון אומר שהיא הכי חשובה. אבל כל השאלות נובעות בגלל שאין לך שכל. אז איך אתה יכול לסמוך על השכל שהוא יגיד לך איזה שאלה לענות קודם? עד רבה, אם השאלות האלה נובעות מחוסר היגיון, מחוסר שכל, אז איך אתה יכול לסמוך על השכל שיגיד לך על איזה שאלה לענות קודם? הוא מנסה לך, הוא משאיר את עצמו בתוך מלכודת. תגיד רגע, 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 מה ההיגיון שאני אומר לי? איזה שאלה הכי לא הגיונית לענות? יפה, זה מה שאני מחפש. למה? כי אני מנסה לרפא את עצמי. אם אתה חושב שאין לך שכל, אז תנסה לעשות את הדבר שהכי לא הגיוני, ואז תוכל להתרפא. כאילו אם תשגע את עצמך, אז תהיה נורמלי. אבל מה הבעיה? שגם זה השכל אומר לך. נו, אז איך יודעים לאיזה שאלה לחפש תשובה קודם? אנחנו מתחילים
מה שאני אגיד, אפשר פה גם... אז מה עושים? אז איך מחליטים? אין בנדינו. פה! אבל מה ההפך של זה? אין בנדינו, מה הכי סרון בלעשות אין בנדינו? כי זה מראה שאת כאילו מזלזלת בשאלות. תראי, אם את לוקחת עושה הגרלה על השאלות, ואומרת, טוב, בוא נראה מה שיצא לי, תן תשובה. אתה לא תמצא ככה תשובה, למה? כי אתה לא באמת רוצה עכשיו למצוא תשובה לשאלה הזאת. אם הדרך שבה שאלת את השאלה נפעה מתהליך של הגרלה, אז את לא באמת רצית למצוא תשובה. מה שצריך לעשות זה להביא שאלה שאתה תגיד, אני עכשיו רוצה את התשובה לשאלה הזאת, ומתוכל ואת השאלה הזאת למצוא לתשובה. לא סתם לעשות הגרלה. מה זה הגרלה? ככה את מצפה למצוא תשובה, לבוא למישהו, עשיתי הגרלה, בחרתי אותך. מה זה הדבר הזה? למה מישהו יוצא אותך? או להגיד משפט. חיפשתי אותך, ישבתי וביררתי, ואותך אני רוצה. או להגיד משפט, אני הולכת למצוא תשובה, את התשובה, לא משנה, את התשובה. זאת אומרת, רגע שאני... אבל איך לדעת איזה שאלה להתחיל? קודם כל, בשאלה ראשונה, אני מעמידה את עצמי, במרחת עצמי, מביאה שכל גדול. מביאה שכל גדול. ומאמינה שהחוויה היא בשכל הקטן, אם אנחנו כבר מסכים את המביא אותם, אני אומרת עכשיו, בשכל קטן, חוויה, אז אני הולכת לשכל הגדול ביותר שיש לי כרגע. כי תמיד אני... כי אני אומרת, אוקיי, נצליח להגיד, אני אומרת, עכשיו אני עומדת כאן, ואני הולכת לעשות, הולכת קודם כל לחפש את התשובה העמוקה ביותר, את התרגולים שאנחנו עושים, את השאלות, את ההפוך בהפוך בהפוך בהפוך, בשחק בה, שחק בהפוך בה, ואז, והשאלה, לוקחת רגע באיזה מקום שאני נמצאת, ועכשיו נאמר, אני רוצה, אם אני צריכה לשנות מקום, או אם זה חשוב לי כרגע, ואני חושבת שזה הכי חשוב לי כרגע, ואני רוצה לבוא מפה לפה, אז אני אומרת, אוקיי, אז אני, מה שאני, את המשחק שאני עושה עם השינוי מקום הזה, עם הכיסאות, אני אעשה בכל דבר, אחר כך. יש פרק בסיינפלד, שג'ורג' יש פרק בסיינפלד שג'ורג' לא משנה שג'ורג' אומר שהחיים שלו גרועים מאוד ושהוא מיואש כזה ומוכזב וכל מה שהוא עושה הוא נכשל אז הוא הגיע להערה הוא אומר כל מה שאני רוצה לעשות אני אעשה הפוך זהו, זה הפתרון הוא אומר כל תחושה, כל אינסטינקט אני אעשה הפוך ממנו מה האינסטינקט שלי אומר? אני אתחיל לעשות הפוך אז הוא מצליח הוא מקלל את הבוס שלו, הוא מתקבל לעבודה, הוא מתחצף לזה ומצליח, הוא בכל מצליח, הוא עושה הפוך. אז אולי צריך לעשות את החלטה. אני רוצה להגיד משהו. מה שבעצם קורה, זה מה הבנו בכל הסיפור? מה אתה מבין? איזה שאלה עכשיו להתחיל? שאלה. אנחנו במצב שכל השאלות שוות? אני שואל אותך, אתה תחשוב. לא, אם כל השאלות הן שוות. מה זה אם? מה אתה חושב שכל השאלות שוות? כן, אני אגיע שלכל השאלות שוות לא תהיה שאלה. אולי הן כבר שוות. לא, אני כרגע חושב אותן אולי כשונות. אבל אם לא נחבור אותן כשוות, לא תהיה את השאלה. טוב, איך להחליט עכשיו? אל תסתבך, אתה כרגע יושב עם עצמך בחדר ויש לך שלושה נושאים שאתה רוצה לחקור. אחד, אם יש חיים אחרי המוות. שתיים, איך הכי טוב, למה רע לך בגלל איזה מחלה. שלוש, האם אתה רוצה לפגוש אותי עוד פעם או לא? שאלה שאלות. האם לקרוא את הספר להיות עולים פעם שנייה או להתחיל את הספר השקט נפשי פעם שלישית? איזה סדר? ויש לך שלוש שאלה, שלוש שאלה, איך לדעת מה לשאול קודם? עכשיו, רגע, אבל זו שאלה אמיתית, כי יש לך שאלות, איפה להתחיל? אבל יש שם שמקשר ביניהם. אם יש שאלות אחרי המוות, התשובה של הספר יש אלוהים, או שאלות שאני כרגע, ועל המחלה שלי, שאם אני הולכת למות. לא, נגיד סתם, זאת אומרת, למה מצחיק לי השכן שלי? יש שם שמקשר. כן, אבל אתה לא רואה את הקו שמקשר כולה, אבל יש לך שלוש שאלות שונות. לא שונות, אני רואה את הקו המקשר. את יש לך כמה שאלות יש לך על החיים? רק אחת נשאר? לא, יש לי הרבה שאלות, אבל יש קו מקשר אחד. וכמה שאלות יש לך בסוף? כשאתה יושב איתי מצמיח... אין סוף. תראה, אין סוף? כן, איך נכנס אין סוף? איך נכנס אין סוף? כי כל רגע יוצא לך שאלה שאתה... אבל לא אין סוף, הרבה מאוד, אבל אין סוף. סוף זה גדול. אין סוף שאלות. נכון, הרבה כאן. אוקיי, אז איך יודעים?
מה עם האפשרות שבן אדם יחליט על משהו הכי חיוני לו? השאלה הכי חיונית מבחינתו. אז אמרנו כבר קודם. שמה? למה דווקא הכי חיונית מבחינתו? זה הכי אמיתי מבחינתו, מה? הכי אמיתי, הפוך, זה הכי לא אמיתי מבחינתו, זה הכי אינטרס מבחינתו. זה הכי חיוני לו. מה הוודאות של האדם? האינטרס שלו, זה מגיע מהאינטרס שלו. הפוך, אבל שם הוא יכול להגיע לתשובה, כי הוא לא באמת רוצה את התשובה, הוא רוצה לגלות משהו שקשור לאינטרס שלו. הפוך, עד רבה, אם יש שאלה שלא חיונית אליך ולא קשורה אליך, זה מראה שבאמת התעורר בך רצון לדעת את האמת, אולי לפחות לדע משהו על האמת. עכשיו, יכולה להיות עוד שיטה דרך אגב, שיטה שאומרת, אני לא מחפש יותר תשובות לשאלות, אני רוצה להבין את השאלות. גם זה אפשרות לשיטה. להגיד, במקום לחפש עכשיו תשובות לשאלות, להגיד, אני לא רוצה תשובות לשאלות, אני רוצה להבין מה שאלתי. למה שאלתי את זה? מאיפה באה השאלה? גם שיטה. אבל גם עדיין, אתה צועק, ועדיין, אם היה להתחיל קודם. אבל על מה להתחיל קודם, הוא אומר, אבל איזה שאלה נתחיל לחקור אותה? מה אפשר להיות? נו, מה הגענו בעצם? אז מה התשובה? איך יודעים איפה להתחיל? השאלה של למה, אני מתחברת לזה. למה? לשאול את השאלות. אבל על איזה שאלה לשאול קודם למה? למה אני שואל את השאלה הזאת? למה אני שואל את השאלה הזאת? למה אני שואל את השאלה הזאת? איזה שאלה להתחיל קודם? מה שהכי אמיתי לי באותה נקודה. אבל מי אמר שמה שהכי אמיתי לך זה הכי אמיתי? תראה, אם היית איש אמת, תראה, לא, אבל יש פה, לא רק מי אמר לך, תראה, אם היית איש אמת, אז לא לך שאלות. זאת אומרת, כי אתה יודע את האמת. אם יש לך, אתה יודע את האמת, איך יש לך שאלה? אתה יודע מה האמת, למה יש לך שאלה? אבל מה זה שאלה? שאלה זה חי בשקר, כי הוא לא יודע מה האמת. תשובה זה האמת. זאת אומרת, אם יש לך שאלה, זאת אומרת שאתה לא יודע את האמת. אז אם אתה לא יודע את האמת, אז אתה לא איש אמת. אז איך אתה יכול להגיד, אני אשאל את השאלה שהכי אמיתית לי? אם אתה יודע שאתה לא איש אמת, איך אתה יכול לסמוך על מה שהכי אמיתי לך? אדרבה, אם זה הכי אמיתי לך, זה כנראה שקר. מצד שני, אתה חצי איש אמת. כי אתה עדיין רוצה לדעת מה האמת. אז אולי, אז השאלה היא, זה שהשאלה נראית לך הכי אמיתית, האם זה נובע מתוך זה שאתה משקר או מתוך זה שאתה איש אמת? איפה זה נובע? אתה הבנת? זה שאתה מרגיש שהשאלה הזאת הכי אתה רוצה לדעת את האמת, האם התחושה שאומרת אני מאוד רוצה לדעת את האמת בשאלה הזאת, האם זה בכלל שקר מאוד גדול או שזה אמת מאוד גדולה? כי אתה גם משקר וגם אומר את האמת, אתה חצי חצי. אני חושב שאתה מסנדל אותנו, במרכאות. איתנו? עזרתי איזה בנקודה. נגיד לך, לא, אני אסביר גם למה. אתה בעצם מוציא לנו את כל האפשרויות בפועל. אתה מושך אותנו לאי-ידיעה. אתה שואל אותך, איך להחליט, איך להחליט? אי-ידיעה. אני חושב, אני דופק את האימוך, מושך אותנו עוד פעם לאי-ידיעה. לא יודע, בוחר! לא, אני תקנו, אבל זה לא ענה כלום. זה כמו שאמרו לו איך להגיע ליערה, אז אמר, צריך לרצות. מאוד חזק, זאת אומרת, אני החלטתי בגיל 30 שכמו שאחד מחליט אני רוצה זה ואני רוצה זה, אני החלטתי אני רוצה להגיע ליערה. אז אמרו לו, טוב, ואיך לרצות? אז הוא אמר, תרצה. לא יודע, תרצה, תבחר את זה. זה תשובה מטופשת, כמו להגיד למישהו, מה, אתה לא יכול להיות סופרמן? תרצה, תעוף, מה, אתה לא יכול להיות סופרמן? לא, למה אותי תרצה? מה אתה תבחר? מה זה תבחר? אבל איך אני אבחר? אני לא יודעת לבחור. לא, אתה לא יכול לבחור? לא. אז אל תבחר. אז מה עושים? אז אני סובל. אתה עושה. אבל סובל. אז נסבול. אתה. השאלה, השאלה אם אתה בוחר. אם אתה הולך להכל, אתה בוחר? אתה יודע איך אתה בוחר? לא. אז מה? אז מישהו אומר, גם זה מטריד אותי. אז מה אתה אומר לא? לא נכון, וגם זה, גם מזה אני סובל. מה שבעצם באתי להראות, ש... איזה, מה המסקנה שהסקנו במה שדיברנו עד עכשיו? איזה תובנה התחדדה בכל מה שדיברנו עד עכשיו? אני למדתי אבל משהו יפה. כאילו איך אתה לוקח את זה ומושך את זה לכלום? אבל לא משכתי את זה לכלום. לכלום. לא לכלום. זה היה חשוב. זה היה חשוב. רגע. אבל יש פה שכל אחר בעניין. אני בעצם רציתי להראות שבכל דבר יש חיסרון. זה הרעיון. זאת אומרת, כל מתודולוגיה, איזה תשובה, כל דבר יש בחיסרון. אז מה עושים כך?
אוקיי, אז מה עכשיו? אבל לא נדע לתשובה, אתה חושב. מי אמר שיש תשובה? מי אמר שיש תשובה? מי הביא את המאמי אני את המשפעה שיש תשובה? נכון. עכשיו גם זאת שאלה. אולי יש תשובה. רגע, קודם כל בגמינו, כל מה שדיברנו עד עכשיו בעצם מכניס אותך לפרדוקס עוד יותר גדול. כי אתה אומר, רגע, כל מקום שאני הולך, כמו היה אחד שרצה לעשות מסחר, אז הוא בא לשוק, נכנס לשוק, והתחיל לרוץ לאיזה מקום לחפש עבודה. אז אמרו לו, למה אתה רץ? אני רץ לחפש עבודה. אמרו לו, רגע, אבל אולי העבודה שלך נמצא בצד השני של השוק. למה אתה רץ לשם? כשמה אתה רץ? אתה לא יודע מה אתה מחפש, למה אתה רץ בכלל? אם אתה לא יודע מה אתה מחפש, למה אתה ממהר כל כך הרבה? תגיד מה נגיד עושה בדרך. הוא ממהר. למה אתה ממהר? רוצה להגיע. אבל איפה אתה רוצה להגיע? אחרי שתגיע לשם, אבל אתה רוצה ללכת למקום אחר. כשמה אתה רוצה, למה אתה כל כך ממהר? גם שם אתה לא תהיה מרוצה למשהו. בכל מקרה, בעצם מה שרציתי להראות, שבכל דבר יש חיסרון תמיד. גם לדעת לאיזה שאלה לתת תשובה קודם, גם בזה יש חיסרון. כל דבר יש בו חיסרון. זה לא כל אחד. כל אחד זה משהו אחר. כל אחד, זה אם היית רואה ש... אם באמת היית חווה שאין הבדל. רגע, כל אחד זה אם היית חווה שאין הבדל. אבל פה אתה לא חווה שאין הבדל. פה אתה חווה שיש פה יתרון, פה יתרון, פה חיסרון, פה חיסרון. זה פה מזה, אם תיקח את זה למקסימום של זה. כן, אבל אתה לא רואה את היתרון שפה גם פה ואת החיסרון שפה גם פה. זה לא מקסימום. לא, אני מסביר את ההבדל. אם אתה רואה את שני החיסרון בשניהם, אם אתה רואה את החיסרון בשניהם, את אותו חיסרון בשניהם, ואת אותו יתרון בשניהם, אז זה שווה. אם אני מביא לך טענה, אני אומר לך, אתה רואה, אם תתחיל מקרה כללי יש יתרון, אני תתחיל מקרה פרטי יש יתרון. עכשיו, אם היית רואה את היתרון של המקרה הפרטי בשניהם, ואת היתרון של המקרה הכללי בשניהם, את החיסרון של המקרה הכללי בשניהם, את החיסרון של זה בשניהם, אז אתה באחד. אבל אם אתה רואה יתרון משם במקום אחד ולא במקום שני, אתה לא באחד. יש בעיה עם הקטע הזה של המקיף, לי. עכשיו בכל דבר יש חיסרון, יש פה איזה סוג של בעיה, תנוסים. כי אז גם במה שאתה אומר יש חיסרון. נכון. זה כאילו... נכון, אז... לא, זה... אולי יש חיסרון, אולי יש בכל דבר יש חיסרון, אבל יש חיסרון שאין בו שום חיסרון. לא, אבל... יכול להיות, נכון, בכל דבר יש חיסרון, אבל יש חיסרון שאין בו שום חיסרון. אולי אין דבר כזה חיסרון בכלל, אולי אין דבר כזה חיסרון, אולי אין הבדל בין חיסרון ליתרון, אולי אין הבדל בין הכל למשהו, בין כלל לפרט, בכל יש X, אולי אין הבדל בין הכל ל-X, אולי בכלל אין הבדל בין אין סוף לצמצום, תראה כוס, תראה חדר, אולי בכלל אתה מסתכל על אותו דבר, לא על שני, לא על דברים דומים, לא עשויים אותו חומר, אולי אפשר עכשיו רואה את הכוס, אתה עכשיו רואה את החדר, אולי אתה בכלל רואה את אותו דבר, אפשר להסתכל על הקבוצה, אולי אני בכלל מסתכל על הקוס. זה לא הגיוני. אבל מי אמר שזה שזה לא הגיוני, שזה לא אמיתי? אולי זה אמיתי למרות שזה לא הגיוני. תגיד, זה דוגמה נגיד לשאלה, שלא היית חושב לשאול אותה. למה שאני אשאל כזה שאלה? אולי בכלל נמצא שם. מי יחשוב על שאלה כזאת? אבל אולי אם תחקור את השאלה הזאת ותגלה שאתה שם, אז כבר לא תרצה ללכת לשם. כי אתה כבר נמצא שם גם כן. אולי כבר לא תברח יותר, כדי שבכל מקרה אתה נמצא בכל מקום, אז למה לברוח אם אני בכל מקרה נשאר שם? עכשיו אני אסביר לך מה אני עשיתי. אז מה שאני עשיתי, אני קראתי מישהו, שמה אמר? מה אמר? שאמר עצה כללית, סתם, בוא תראו, והרבי נחמן אמר, טוב, בכל מקרה הגענו לסוג של מבוי סתום, אמת? לא, אני לא חושב שזה מבוי סתום. אז איך יודעים איזה שאלה? אוקיי. למה? מה, איפה המבוי הסתום בעיניי? איפה את חושבת שיש מבוי סתום בעיניי? איך יודעים איזה שאלה להתחיל? זאת מהות השאלה, איך יודעים איזה שאלה להתחיל? כן, אז איך יודעים באמת? מה התשובה? עכשיו יש לי הרבה, יש לך הרבה נושאים, איך אתה יודע מאיפה להתחיל? כשקודם כל אני מבינה ש... ואז אמרת שהחיסרון זה בעצם לא חיסרון. מה? שהחיסרון הוא לא חיסרון. את חווה את זה? אם את חווה את זה, זאת אומרת שום שאלה. אם את חווה את זה, אז גם אין שום שאלה. כי הרי כל השאלות נובעות מתחושה של חיסרון. מה זה שאלה? חוויה של חיסרון. אמת? שאלה זה חוויה של חיסרון. אז אם את חווה שכל השאלות הן חיסרון, אז גם יש עוד שאלה כבר, אז השאלה כבר חובה את זה.
אפשר להגיד הרבה דברים, שאלה בתחומה הזאת. עליך אני עדיין זה טוב הרע, ולמה שהוא ייפול במילה, ואם הוא לא ייפול, אם הוא יתגבר. זה, אתה יודע, זה רק כאילו להעיף אותו ממנו, כי אם הוא יותר רציני, אמר לו, אבל איך אני עדה, אבל שביר. ואז אם הוא היה חוקר את זה, אם היית חוקר את מה שלמדנו עכשיו, גם היה לא עולה לך יותר שום שאלה. כי אתה חוקר מהטוב והרע, אתה חוקר מהחסרון והיתרון. בוא נקרא סיפור, בוא נקרא סיפור. יש פה סיפור, יש פה סיפור. איזה דרך. שלא יוצאת מהנושא הזה של חיסרון. איך יוצאים מזה? אבל איך יוצאים מזה? איפה התחנת הציעה? כן, רגע. זה כמו תוכנת חיסרון בתוך הרצה. אני רוצה לשאול שאלה, הנושא הזה הוא בא נכון, הוא בא מחיסרון. כי אני באה מנקודת חסר. נכון. חסר את התשובה. לא, חסר בנפרדות. אני פה וכל העולם שם. זאת אומרת, אני לא רואה קלט מדהים כמו שאתה הצעת לנו לדעתי. אם אני בעצם אולי שם, אולי אני מדמר, אולי אני מטה. אולי אני בעצם שוחד. אולי את שותקת עכשיו. אולי אני שותקת. ואני שותקת. אולי את מדברת עכשיו. די. טוב, תסתכלו, יש סיפור ברבי נחמן בחלק א' בתורה קפה. אמרו לה, אך ולן מנה דלא שוויה לחבלה. מה זה אומר? תראה לנו כלי שלא שווה את ההפסד שהוא מפסיד. כאילו יש משהו שהוא מביא לך יותר, שהוא כאילו אמור להביא לך תועלת, אבל הוא מביא לך יותר נזק מתועלת. אתם בודיה, בודיה זה שטיח, מחצלת, פשטו, כאילו פתחו את המחצלת הזאת, ולא היה לטרה, ולא היה נכנס לתוך הדלת. כאילו היו בחצר, פתחו את המחצלת, ולא יצליחו להכניס לבית. אמר להו, הייתו מרה, סיטרו, תביאו פטיש, ותשברו את הקיר כדי שיוכל להיכנס למחצלת. היינו מנה, זה לא שווה לך, אבל זאת אומרת, התועלת שתבוא לך מכך שיהיה לך שטיח בבית, התועלת שתבוא לך מכך שיהיה לך שטיח בבית, הוא קטן מהנזק שיגרם לך מלהכניס את השטיח לבית. אוקיי, עכשיו תסתכלו. אז רבי נחמן, מה שרבי נחמן אמר, אמר ככה, רבי נחמן אמר שיש שלושה שכלים, כל בן אדם צריך להוציא את עצמו מהמד. זה כמו שמישהו שאל אותי איזה מאמר לקרוא קודם באתר. ובעצם זו אותו שאלה. איזה הרצאה לשמוע קודם, או... זה תמיד אותו שאלה, או איזה תכונה לחזק קודם. אתה גם בכלל צריך להחליש את כל התכונות שלך. אתה שואל איזה מה זה תכונה לחזק קודם? אתה בסוף צריך להחליש אותם. אתה גם... כל דבר שאתה עושה, אתה צריך בכלל לעשות את ההפך שלו. אז איך אתה יכול להתחיל במשהו? בכל מקרה, רבי נחמן אומר, יש ככה, בן אדם צריך להוציא את עצמו מהמדמה ולעלות לשכל. יש לך מדמה, דמיון. מה זה מדמה? אני מדמה ש... נדמה לי ש... כמו אני מדמיינת שולחן? כן, אבל אצלך את לא חושבת שאת מדמיינת שולחן, את חושבת שיש שולחן. את מדמיינת שיש. את לא יודעת שאת מדמיינת. מבינה? אני אגיד את מידע עכשיו, אבל זה מתחיל בדברים יותר קטנים. אני מדמיינת שאמר לי. עצמך את מדמיינת. אני מדמיינת, נכון, את מדמיינת ש... אולי אתה מדמיין שאלה, אולי אתה מדמיין שאתה מדמיין את עצמך, אולי אתה גם לא מדמיין את עצמך. אתה אומר, אוקיי, אולי אני מדמיין את עצמי. אבל אני בטוח מדמיין את עצמי. לא, אולי אני גם לא מדמיין את עצמי. אז מי אני? אז איך אני פה אם אני לא מדמיין, אני אפילו לא מדמיין את עצמי, אז איך אני פה? אולי אני לא פה בכלל, אם אני לא פה, אז מי שואל את השאלה? אולי אף אחד לא שואל את השאלה. זה לא הגיוני, זה כאילו פרדוקס מול החוויה, זה פרדוקס מול החוויה, זה לא פרדוקס של שכל, זה פרדוקס מול החוויה. הוא קשור לשכל, אבל שימו שזה כאילו קונפליקט, יש לך מחויב רגשי, יש לו היפוך. בכל מקרה, רבי נחמן אמר, אתה צריך לצאת מהמדמה ולעלות לשכל. ואם אתה לא הוצאת את השכל אל הפועל, שעוד לא השתמשת בשכלך, השכל בכוח, ובכל מקרה, רבי נחמן אומר, ואחר כך, כשחוקר בשכלו, ומשתמש בו, אז השכל בפועל. אחרי שאתה משתמש, ואז הוא אומר, וזה בחינת נופל צופים, שהוציא מתיקות שכלו מכוח אל הפועל. כאילו, שכל שלך יש לו מתיקות, ואתה צריך את המתיקות של השכל להשתמש בה,
ואחר כך כשמשיג בשכלו כל מה שיש ביד אנושי להשיג, אז שם שכלו שכל הנקנה. אבל אנחנו אומרים, אחרי שתבין, כשמשיג בשכלו את כל מה שיש ביד אנושי להשיג, כל מה שבן אנוש יכול להשיג, להבין, אתה כבר הבנת, כל מה שאפשר להבין הבנת, אז פתאום שכלו שב, מה זה שב? שב זה מתהפך, שכלו שב, שכל הנקנה, פתאום שכלו הופך שכל הנקנה. ומה זה שכל הנקנה? רבי נחמן אומר, קיומו של האדם אחרי מותו, כי שכל הנקנה זה קיומו של אדם לאחר מותו. ושכל הנקנה נקרא מה שיודע הרבה דברים בידיעה אחת. כי קודם אתה צריך לדעת את ההקדמות, ואחר כך אתה משיג את הדבר, ואתה משליך את הידיעות, אתה יודע ידיעה. עכשיו, בכל מקרה, אני, היה לי את ההנחיה הזאת. אדם משיג בשכלו את כל מה שיש ביד אנושי להשיג. עכשיו, זאת הייתה הנחיה כללית. אוקיי? עכשיו, אני, עכשיו עוד פעם, אפשר לתת הרבה תשובות לשאלה הזאת, אבל אני אתן את מה אני עשיתי בזמנו. אבל אנחנו אמרו, אתה צריך להשיג את כל מה שיש ביד אנושי להשיג. כל מה שבינינו, כל מה ששכל אנושי יכול להבין, אתה צריך להבין אותו, כל מה שיכול להבין. לא כל מה שאתה חושב שיכול, כל מה שאפשר. עכשיו, רבי נחמן במקום אחר אומר על הנושא של האמת. רבי נחמן אומר שאם החושך מקיף אותך מכל הצדדים, אתה צריך לחפש את האמת. מה התקנה שלך? שתחפש את האמת, אבל רבי נחמן אומר שתסתכלו, עיקר הצעתו שימשיך, זה בתורה קי"ב, עיקר הצעתו שימשיך את עצמו לאמת. בוא נקרא את זה טיפה לפני כן. רבי נחמן אומר, המשכיל המבין יש לו להתפלל כל ימיו, המשכיל המבין יש לו להתפלל כל ימיו, שיזכה פעם אחת כל ימי חייו לדבר דיבור אחד של אמת לפני אלוהים כראוי. כל ימיך תתפלל שפעם אחת בחייך, פעם אחת תגיד משהו אחד שהוא אמת. ויש בזה הרבה מדרגות, ויש אמת אמיתי, ויש אמת כזה, ויש אמת כזה, ויש הרבה סוגים של אמת, ואתה פעם אחת צריך להגיע לאמת אמיתי. אז רבי נחמן אומר, עיקר הכוונה, שהוא משוקע בתכלית התגברות החושך והקליפה, כשבן אדם מרגיש שהוא שקוע בתוך חושך וקליפה, כאילו מרגיש מוגבל, והוא כלוא ומסוגל בתוך החושך והאפלה, מסבבת ומקפת אותו מכל צידי צדדים בכמה סיבובים, ואין לו שום פתח ותקנה ותחבולה לצאת מתוך החושך. אם אתה מגיע למבוי סתום הרמטי, שאתה קולט שוואלה, אין לי שום פתרון, לא משנה מה אני עשה לי בבעיה, כי אם עוד לא הגעת לזה, זה גם שלב. אזי אם הגעת למצב שאתה באמת חווה שלא משנה מה תעשה, אתה בבעיה, ולא משנה איזה תשובה תיתן, תהיה לך עוד שאלה, ויש פה עוד שאלות, אז מה תקנתו? אזי, עיקר הצעתו שהמשיך את עצמו לאמת. תחפש מה האמת, ויביט על האמת לאמיתו. לא סתם עם אמת, לא תחפש, תמשוך את עצמך לאמת. מה זה תמשוך? מה זה ימשיך עצמו? בדימוי שבן אדם חייל פצוע, הוא כאילו מושך את עצמו לאמת, הוא כאילו מנסה למשוך, כמו בסרטים שהוא עוזר, הוא מושך את עצמו לכפתור או לאקדח, הוא בועטים בו, הוא קולט בין שנה שהוא אומר, אני כאילו כן, טיפה בי, וכאילו כל פעם זז עוד מילימטר, מושך את עצמו כזה, רק שאני אגיע לאמת, ואז אני חץ על הכפתור, אני אשתלט עליו. ימשיך עצמו לאמת, כאילו איכשהו תמריא את עצמך לאמת. תזכר. ימשיך ויביט על האמת לאמיתו, ויבקש רק האמת האמיתית. לא מספיק שתמשוך את עצמך לאמת, לא מספיק שתביט על האמת לאמיתה, יבקש רק האמת האמיתית. אתה צריך לחפש את האמת האמיתית. יש הרבה אמת, אתה מחפש את האמת. אתה מחפש את האמת האמיתית או אתה מחפש את האמת? איזה אמת אתה מחפש? יש הרבה אמת. כמו שהיה אחד, צמחון. הוא אמר, אני מחפש את האמת. אז אמרו לו, אבל האמת היא מסוימת. אז אמר, רגע, אבל אני רציתי אמת אחרת. אני רציתי אמת שאלוהים יאהב אותי וכזה וכזה וכזה. אז טוב, אז הוא משיך לחפש את האמת, שהוא מחפש, עד שהוא יתייאש. ורבי נחמן אומר, וכנגד זה אין שום חושך וסימום שיחשיך לו, כי האמת יושב יתברך בעצמו וכו' וכו'. ואז רבי נחמן בדימוי, יש לו פה דימוי שהוא אומר,
העיקר שהכל תלוי בו זה אמת, ללכת בדרך אמת, לפי מדרגתו, והוא יסוד הכל. רבי נחמן אומר יש עוד דבר. יש כמה מדרגות. יש מי שזוכה לבחינת אמת האמיתי. מי שזוכה לאמת האמיתית, יש הרבה אמת, מי שזוכה לאמת האמיתית, אזי אלוהים אור לו, והוא מאיר בעצמו, כי נתלבש בו אור אלוהים. זאת אומרת, אתה עצמך מתחיל להביא את האמת. אוקיי? כמו שאני לצורך העניין אולי עושה. אבל מי שעדיין לא הגיע למדרגה העליונה של אמת, מי שעוד לא הגיע, ועל כל זה הוא במדרגה של אמת, זאת אומרת, יש בן אדם שהוא עוד מגיע לאמת האמיתי, אבל עדיין יש לו דרגה מסוימת של אמת. אף כי אינו מאיר בעצמו מאחר שלא הגיע לאמת הנכון, כאילו הוא אומר, אני הגעת לאמת, אבל לא הגעת לאמת הנכונה, יש עוד כמה כמוה, תחפש את היותר נכון. על כל זה, האמת תועיל שיוכל אחר להאיר בו. ככל שאתה יותר אמיתי, ככה האמת האמיתית יכולה להאיר אותך יותר. עד שאתה תהיה, האמת, עד שאתה תגיע לאמת האמיתית, יש פה איזה ניסוח, אני מחפש את הניסוח. מה הניסוח שאני מחפש? מי זוכר איזה ניסוח אני מחפש? כי המון פעמים כבר הקראתי אותו. מי יודע? איפשהו פה בתורה הזאת צריך לעבור פסקה פסקה, אני כוח לעבור פסקה פסקה, רבי נחמן אומר כזה דבר, צריך שיהיה האמת אמיתי, נקי, ברור, צלול ומזוקח ללא שום דופי. זה המסמוך שלו. בכל מקרה, מה זה בעצם אומר? מה זה בעצם אומר? אז אם אנחנו משלבים את זה, את הרעיון הזה של האמת, פלוס הרעיון שאומר שאדם משיג את כל מה שיש בעד הנושאי להשיג את שר שכלו השכל המקנה, מה שזה בעצם אומר, זה בעצם מעביר לך את הפוקוס למקום אחר. לאיזה מקום זה מעביר לך את הפוקוס? למקום של זה לא משנה בכלל מה אני שואל או מה אני עונה, משנה עד כמה אמת יש בדבר, עד כמה זה אמיתי, עד כמה השאלה אמיתית, עד כמה התשובה אמיתית, וכו' וכו'. ולכן אני מבחינתי, בסיפור, אז זה לא עניין אותי בכלל מה אני חוקר. כאילו לא אכפת לי, אמרת, אני צריך להיות בטוח במשהו, אני רוצה לי, ואני רוצה לעשות בירור של זה, לא, לא משנה בי, כי בכל מקרה אני צריך לעבור על הכל. זה כמו שמישהו אומר, מאיפה להתחיל לאכול את האוכל? אומרים, זה לא משנה, בכל מקרה צריך לעשות את הצלחת. כאילו זה לא, מאיפה שתרצה תתחיל, ותתחיל, אתה בסוף, ובכל מקרה גם צריך לעבור הכל, זה לא משנה. כך נושא נושא, תתחיל לחקור אותו. למה ככה, למה זה, למה זה, למה זה הכל, למה זה ככה, למה זה ככה, למה זה ככה, האם זה ככה, מי אמר זה ככה, דבר דבר, כך כל נושא מנושא. אתה אומר, אבל לך אני אחקור? אוקיי, תשאר פה, זה הפתרון, תתחיל לחקור. הבן אדם נראה לו לא הגיוני, אמר, אני אחקור, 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 איפה זה ייגמר? אתה צודק, תשאר פה. אבל להתבקח, אתה נכון, אתה צודק, תשאר פה. עכשיו, אם היית באמת בטוח שזה לא ייגמר, אז לא הייתה לך תקווה. כי הרי למה הבן אדם יש לו את התקווה שאולי אחד יהיה מאושר? מה זה להיות מאושר? שתפסיק לחפש. אבל אם אתה בטוח שזה אף פעם לא ייגמר, אז איך אתה חושב להיות מאושר? בתת מודע אתה חושב שאולי אתה כן יכול להיות מאושר. בכל מקרה, אם אתה מתחיל להתעמק, למה הפלאפון הזה ייצרו אותו ככה? ולמה עכשיו בצלחת יש פה כמות מסוימת של דובדבנים ולא כמות אחרת? ולמה השולחן הזה, הקצוות שלו בזווית כזאת ולא לזה, אתה מתחיל לחקור את זה עוד דבר, עוד דבר, עוד דבר, עוד דבר, אתה חוקר לעומק ולעומק ולעומק ולעומק, בשלב כלשהו, מהר מאוד, כל שאלה שקופצת לך, אתה מתחיל להגיע לתשובות, לתשובות דומות, ואז עכשיו הדרך שלך סלולה פנימה, אוקיי? כמו שדיברנו בסדנאי, אני מסביר את זה הרבה פעמים, אבל הרעיון הוא שאת השאלות הפנימיות אתה צריך לשאול אותן מתוך שאתה באמת רואה את זה, ועכשיו אתה שואל למה אני רוצה. אתה באמת רואה את הרצון, אתה כאילו מחזיק אותו בידיים, זה הרצון שלי, למה אני רוצה אותו? לא סתם, כאילו יש איזה רצון. אבל לא, אתה כאילו רואה אותו, חש אותו, מבין אותו, ומתוכו אתה מוצא. עכשיו אם אתה מתחיל לקחת דברים בעולם, למה זה ככה, למה זה ככה, למה זה ככה, אתה בשלב כלשהו, ככל שתשאל יותר עמוק, השלב הזה יגיע קודם, בשלב כלשהו
אתה תגיע למצב שאתה מהר מאוד תגיע תמיד לאותו נקודה. ואז אתה נכנס פנימה, ואז אתה מגיע לסוף. זה הסיפור. ולכן, התשובה לשאלה, אז מה הייתה השאלה? איזה שאלה לשאול? מה? השאלה הייתה איזה שאלה לחקור קודם, אז מה התשובה הייתה שאלה לחקור קודם? יפה, ולמה זה לא תשובה? כי אתה לא יודע מה יהיה האמת. אתה אומר, טוב, אני הבנתי, הבנתי, נכון, תודה, באמת, אתה צודק, הבנתי, זה לא משנה איזה שאלה אני אשאל, העיקר שאני אחפש את האמת. אבל מי אמר שאתה צריך לחפש את האמת? הרי מה החיסרון בלחפש את האמת? כי אולי מה שנדמה לך כאמת זה בכלל שקר, ואם אתה מחפש את האמת, אז בכלל מחפש את השקר. בשלושת השכלים האלה שבאת, שקראת, המדמה, כפי שאני תופסת את זה, השכל המדמה הראשוני הזה, שאנחנו בעצם שומעים את כל השעות מהמקום הזה, בעצם השכל של השקר. המדמה אצלי זה סיפורים שאני מספרת. אבל מי אמר שהוא שקר? אבל מי אמר שהוא שקר? אולי הוא אמת. זה מדמה. זה ברמה מדמה. ברמה שאני מדמה לעצמי. אולי את מדמה שהוא מדמה. אולי הוא באמת אמיתי. זה לא מחובר, זה מנותק מהאחדות. אולי הפוך. אולי האחדות יש שקר. לא, אני לא לקחת את זה כ... אני לא לקחת את זה כדרך להבנה באמת איך אני שואל את השאלות והשאלות. זאת אומרת, איפה אני נמצאת בעצם? זאת אומרת, אני לוקחת את זה. אני אתעבד על התורה הזאת, וזה באמת תורה נכונה. זאת אומרת, קודם כל אני צריכה... היא תורה נכונה? טוב, בשבילי, כרגע, כרגע, אני, וואי, אימאלה. טוב מאוד. אימאלה. אני רגע רוצה... אה? דקה לתחת עשיתי. זה גם לא רציני בכלל, חכי. אני רואה שאת מבועלת. אני מאוד מבועלת, אני לא מאוד רגיש. אז רגע, תקשיבי רגע, תקשיבי. זה בכלל לא מעניין. השאלה הזאת שאני שאלתי לאיזו שאלה לתת תשובה קודם או לאיזו שאלה לחפש תשובה קודם, זה בכלל לא מעניין. השאלה הזאת, השאלה הזאת היא שאלה מטופשת. רק בן אדם טיפש על שאלות כאלה. אולי לא, אולי בן אדם לך. רגע, לא, אל תנסי למצוא. רגע, תקשיבי משהו. זאת המטרה, זאת בדיוק המטרה. יאללה, נעשה סדר. שנייה, המטרה היא זה לא ללמד אותך איך, לאיזה שאלה לחפש תשובה קודם. זה לא המטרה של השיחה. המטרה של השיחה היא אחרת. המטרה של השיחה זה להראות לך משהו על המציאות. להראות לך שבכל דבר יש חיסרון, שתראי את זה עוד פעם. זה לא באמת אכפת לי לחפש תשובה, לחפש תשובה. אני לא רוצה לחפש תשובה. זה לא משנה. אני כבר נותן את התשובה. התשובה היא שלכל דבר יש חיסרון, בכל מקרה, לא משנה צורה ותגלגל. וכן, ההבנה הזאת היא סוג של אחדות מסוימת, אוקיי? אבל הרעיון הוא זה בעצם לגרום לך, נגיד, לצורך העניין, לשאול את השאלה הראשונה, לשאול את השאלה הראשונה ביותר. כאילו לחוות, לשאול, במובן, לחוות ולשאול. למה בכלל יש לי שאלה? כי אני מבדילה בין אמת לשקר. אני מבדילה בין מדמיון למציאות, כי אם אין הבדל בין דימון למציאות, אז איזה שאלה אתה שואל? דוגמה, נגיד, באיזה צבע השולחן? אוקיי, עכשיו אם אתה לא מבדיל בין... עכשיו אם אתה... תדמיין, הוא כל הצבעים. לא, אבל רק הצבע הזה, הוא לא צבע אחר, אבל הוא לא כל הצבעים. מה, אתה מדמיין? כן, מדמיין. עוד פעם, אם בן אדם לא מבדיל בין דימיון למציאות... רגע, אבל אני רוצה לחבל בשביל דמיון, רק שנייה, זה חשוב. זה דמיון חד כיווני. זה לא דמיון, זה דמיון שנוח לי לראות אותו. זאת אומרת, זה לא דמיון רחב. הדמיון האמיתי הוא באמת לראות מה שאתה אומר. זה נקרא דמיון עד הסוף. עד הסוף, בדיוק. או שאל תדמיין שום דבר, או שלא תדמיין את הצבע. אבל אנחנו מדמיין את מה שאנחנו רוצים. מי זה אנחנו? אני כשמדברת על אנחנו, זה אני ושושנה ו... כל הרגע. וכל החברה, כל האלה שבתוכי. זאת אומרת, אנחנו כולנו, כל מה שבתוכי, נוח לו לאחז, באיזשהו ספקטרום צר, ולהגיד, זה העולם המציאות שיש לי. ומה שאתה בעצם נעשה, אני למדתי הרבה,